היי נשים, טוב, אז התאפרתי ולא משהו, כאילו בקטנה. ועכשיו אני בדרך ל... כאילו עכשיו אני בקומה, כבר נסעתי לתל אביב, ואני בקומה שצריך להיות, ואני נורא מתרגשת. הלבוש שלי הוא מאוד פשוט, אני אראה לכם אותו כשאני אחזור הביתה, וזהו, אני בדרך למפגש שיש לי. טוב, אז שמתי לב שהקדמתי בכמה דקות, כאילו הגעתי לפה ב-10:30, ועכשיו כבר 10:45. אז כן, אני בינתיים אסתובב, כי לא בא לי להגיע לפני הזמן. אני אסתובב, ואז אני אחזור לקומה, וזהו, ואז אני אפגוש את אשלי, ונראה לי שהולך להיות ממש מגניב, אז אני אעדכן אתכם בהמשך. טוב, בואו נתחיל להכיר אתכם. אני? כן. טוב, אני אתחיל אני. קוראים לי אשלי. אני בת 27. וכן, עכשיו את. קוראים לי אליאנה. אני בת 19. איך אותי? וואו, את אומרת אמרת בכלל. בת כמה את? אני בת 14. ואתם צופות בי הרבה זמן? כן. כן? וגם בשתי ערוצים. כן? מגניב. אני שעיה. אני 12. או, תל אביבי. אני יסמין, אני בשם זאת תל אביב. יו, את מהממת. את כל כך יפה. את אפילו לא יודעת כמה את יפה. אתם צופות בי הרבה זמן? המון. כן. אתם מכירות? כן. מה, מאיפה? מהבית ספר. אתם באותו שכבה. לא, באותה כיתה. באותה כיתה. וממתי אתם צופות בי? אני מהמון זמן, אני צופה. היא הכירה לי אותך לא מזמן, אבל הפסקתי לך כמו שלייך. חמוד, כן? ואצלכם כאילו בכיתה או בשכבה הרבה בנות צופות ביוטיוב או שכאילו... לא, ביקשתם. כן, ואמרתם להם שאתם... והם כאילו, מה? זה נראה כאילו מוזר להם? יש כמה שלא מתעניינות ביקור. הבנתי. ויש כמה שלא. כן. ואני ירדן, אני בת 15.5. רגע, את ירדן שנשארת איתי? אצלי בספר אף אחד לא עוזר, חוץ מילדה אחת שגם עושה סרטונים. אז... איך קוראים לה? מעיין. מעיין זנזור? מעיין. כן, היא ממש מפרסמת. נפגשתי איתה פעם אחת. אני מעיה, בת 17. אצלי אף אחד לא מתעניין בזה. היי! איזה קורא את כל הזמן. ואני כל הזמן. גם מה שאמרתי כל הזמן. מי שאומר אותך שבא לה להגיד, אל תעשי את זה. זה היה לנו קצת קשה לתאם את זה. היא זכתה בתחרות של... מה זה היה? לשנה בערוץ? שנה בערוץ. ובזכות זה היא זכתה בספרייז בוקס, שכבר הרבה זמן יושב אצלי ומחכה להגיע אליי, אליה. וגם היא זכתה בסדנה יום כיף, אז מכאן אני והיא ממשיכות בקניון ביחד. וואי, זה מדהים. ומייקה, ויהיה לנו ממש כיף. אז קודם כל, אם אפשר להעביר את זה לירדן. תודה. ותודה רבה שאת משקיעה בהגרלות, בספאבי, בכולכם בעצם. את יכולה לשבת, יש לך. בואי. לא, לא, בסדר. בואי. אותו מחיר. אני תכף צריכה לראות. אוקיי. בסדר. מישהו מזהה אותה? הסרטון. כן. שאיפרת אותה. נכון. נכון. אז זאת ליאור בילדיקן, היא אלופת הארץ בג'ודו, כמו שאפשר לראות. לא להתעסק איתה ולא להתעסק איתי, כי אם מישהו מתעסק איתי ישר, נכון? מגנה אליי. חברה ממש טובה שלי, תודה. מאוד טובה. מאוד טובה. כן, חמודה. רוני, בת 20.5. וואו, איזה כיף שבאת. אני ממש שמחה שבאת, הרבה בנות חשבו, שאלו אותי, זה לגיל שלי וזה, אז לכולם, לכל הגילאים. את צפה בי הרבה זמן? את אוהבת איפור? את לא מתאפרת עדיין. אז מה, את מחכה כאילו עד שאם את תיתן לך קישור? מה היא אמרה? לפעמים אני עושה בבית, אבל היא לא נותנת לי איפה מצדים את זה. כן. לא, אני מבינה אותה. כן. שירה, 13.5. אתם אחיות? כן. ולך יש אישור להתאפר? כן? מה מותר לך לשים? מסקרה או קצת קונסילר זה. אוקיי. אז אין לך עוד הרבה זמן. זה איפור מינרלי? כן. יש כאן מישהי שלא ראתה? וואו, עכשיו קניתי בכלל זה. עכשיו נדעה, מה קנית? שלמה, קמיקו. כן? כן. מעולה.
אז זאת שרית המפורסמת שדיברתי עליה בסרטון, אם אתם זוכרות, שאמרתי לי. אז זאת שרית, יש לה את חברת מינרלס, ונהיינו ככה חברות גם תוך כדי. וכמה זמן את צפה בי? אני צופה כמה חודשים, וכמו שאמרתי לקבוצה הקודמת, אני צופה המון המון שנים בסרטונים באנגלית בעיקר, ולפני כמה חודשים, עד אז לא אהבתי, לא התחברתי להרבה יוטיוברות ישראליות, ולפני כמה חודשים פתאום נקלעתי לערוץ שלך, ופשוט השתגעתי לגמרי, התחלתי להתלהב, שסוף סוף יש פה משהו שהוא גם ברמה, ואת גם מצחיקה, וגם מקסימה, וגם יפה, וגם אפשר ללמוד המון מהסרטונים שלך, אפילו אני, שיש לי הרבה שנים של איפור, וזהו, אז נורא נורא התלהבתי. אז אני, כמו שראיתם, אני ממש התלהבתי מהמוצרים של האיפור המינרלי, אז ביקשתי משרית שתבוא ותכין לנו מתנה ואחת תזכה בחבילה כזה של איפור מינרלי, והיא ממש בחרה את המוצרים שאני דיברתי עליהם ושהכי אהבתי, אז אם ראיתם את הפודרה שמקבעת את הקונסילר שממש אהבתי, ויש שם פודרה, את הפינישינג פאודר, שאני חייבת להגיד לכם, היא יותר טובה מהפודרה של מק ושל מייקאפ פוראבר. hands down, כאילו ממש, היא יותר טובה. וצלליות, אחת מהצלליות שמאוד מאוד אהבתי, אני חושבת שהיא אהובה עליי מכולם, קוראים לה קרול סאמר. נכון, היא שם? כן. וזהו, אז אחת תזכה בזה, אז תודה רבה. טוב, יש לכם שאלות בשבילי? לי יש שאלה. כן. כמה זמן לקח לך בבוקר להתאפר? את האמת. תלוי מה אני עושה. אם אני סתם כאילו מתאפרת ואני לא הולכת לעשות משהו מיוחד וסתם מסתובבת עם כלב או משהו כזה, אז זה יכול להיות רבע שעה, 20 דקות. ואם אני ממש יוצאת, זה יכול להיות שעתיים. רק איפור שעתיים? רק איפור שעתיים. היי! אומייגאד, דאנשלי! שלום, שלום! בואו, כנסו שבו! את היית מופתעת לראות אותי? לאן חשבת להגע? אני יודעת, הייתי פשוט מהרגש ומעריצה. שואלים אותי כל הזמן, במיוחד בערוץ. אני גם שמה לב שהרבה פעמים שואלים אותי את אותה שאלה, כאילו, גם על אותו סרטון, ואותן שאלות ממש חוזרות על הזמן, וכאילו, קשה לי לענות כל פעם על כל השאלות. אז אגב, אני רק רוצה להגיד לכל מי שהגיע, אין תגובה שאני לא רואה ולא קוראת. אין כזה דבר. זה מגיע לאינבוקס שלי, ואני קוראת את כולם. אין לי זמן לענות על הכל, אז אם לא עניתי לך פעם, אני ממש מצטערת, כי הרבה בנות כועסות עליי בשביל זה, אבל אני רואה את הכל, ואני ממש משתדלת כן לענות. אם אתם ממש, יש לכם שאלה, ואתם ממש רוצות שאני אענה לכם, אני אתן לכם טיפ, על איך לגרום לי באמת לענות. שהשאלה תהיה ממוקדת. מה זה אומר? הרבה בנות שואלות אותי, אני נוסעת, הנה עכשיו בת אחת שאלה אותי את השאלה הזאת, ואין לי דרך לענות. אני נוסעת לחול, מה את ממליצה לי לקנות? נורא קשה לי, כאילו, הכמות מוצרים שיש בחול, אני, כאילו מה, אני לא יכולה, זאת אומרת, כל אחת צריכה לדעת מה בא לה, אם מישהי תגיד לי, אני נוסעת לחול, יש קונסילר עמיד לאזור מתחת לעיניים שאין בארץ שאת ממליצה, תק, אני יכולה לענות לך, אוקיי? אז לנסות להיות כמה שיותר ממוקדות ואז יותר קל לי לענות לכם, אבל לענות לשאלה שלך. בנות צעירות, אני חושבת שעדיף להשתמש ב... אוי, יש עד! יואו, קבוצה זאת גדולה! גם הרבה פיתוי מאוד מאוד טבעי, במיוחד האיפור המינרלי, ראיתם כאילו, זה היה נראה כאילו אין לי מייקאפ על הפנים, הוא גם מרגיש ככה. בנות צעירות שאין להן לא זמן ולא כוח לטאצ'אפים כאילו במהלך היום, אז לא להתחיל עכשיו באמת מייקאפ זה, ואז פודרה, וזה סתם התעסקות, ואתם כאילו, אם אתם עוד לא בגיל, אז חבל שתתעסקו עם זה. מבחינת העיניים אני חושבת שאחד הדברים שכן חשוב ולא לוותר, זה שני דברים בעצם, מישהי יודעת מה אני הולך להגיד? מסקרה. יפה, ו? קודם, משהו לעשותיים? לא. גבות אולי. בינגו. אני חושבת שגבות זה אחד הדברים הכי חשובים בפנים, זה נותן מסגרת לפנים, ויש הרבה בנות צעירות שלא צריכות להתעסק בגבות, זאת אומרת יש להן ככה גבות, הן עוד לא היו אצל מישהי שהתחילה להוריד. אבל בנות שיש להן קצת חורים, כמו שיש אצלי, עכשיו לא תראו כי נראיתי כבר, אבל אני חושבת שזה באמת עוזר למסגרת של הפנים. ומאסקרה זה משהו שאפילו אם את לא מתאפרת בכלל בפנים ורק שמת מאסקרה, זה כבר פותח את העיניים.
ומי שיכולה וכבר התחילה עם הגלריסים, אני חושבת שהגלריסים עושה פלאים, הוא ממש ממש פותח את ה... את... נותן אור למרכז הפנים, ולא צריך לפחד שזה הורס את הריסים. אני יודעת שהרבה אנשים חושבים את זה, אין קשר, אם עושים את זה נכון, בעדינות, וזה לא נתקע, זאת אומרת, אם קרה לכם שהשתמשתם במעגל ריסים והוצאתם וזה כאב, זה אומר שהשערה שלכם בעצם נתקעה שם. וכנראה שהמעגל ריסים שלכם לא טוב, כי אסור שזה יקרה. מעגל ריסים שיקר, אני כן חושבת שמומלצתי להשקיע במעגל ריסים יקר, עשיתי על זה סרטון, נכון? על המעגל ריסים. אני חושבת שכן חשוב להשקיע, כי אם משתמשים במשהו זול שבאמת עולש את השיער, אז זה כן הורס את הריסים. זהו, אני באמת חושבת שצריך עדינות עם האיפור, במיוחד בגיל הצעיר, גם בגיל הבוגר, האמת. אני לא אחת, אתם רואות את הסגנון שלי, אני לא אחת עכשיו של איפור מאושן כל הזמן, ונצנצים ודרמה. אני חושבת שאיפור צריך להיות משהו עדין ורגוע ונכון. ובפורים אפשר לשים דגלים על השפתיים, לא בפורים, ביום עצמאות אפשר לשים גם דגלים על השפתיים, בסדר. כן? אוקיי, אולי אני, אם יש עוד שאלות, אפשר, אם לא, אני, כן. איזה פרוד הכי אוהבת לשים? ואיזה כוונה? המייקאפ? מה הכוונה? זאת גם שאלה שאני חושבת שמי שצופה בי הרבה זמן לאט לאט יכולה להבין מה אני אוהבת ומה אני לא אוהבת, כי מאוד קשה לי גם להגיד, זה אני אוהבת, כי יש כל כך הרבה איפור שאני אוהבת. אני מאוד אוהבת את חברת מק, אני מאוד אוהבת, עכשיו אמרתי לבחורה בחוץ כאן, כל מה שיש בספורה אני אוהבת בגדול, כאילו ראיתם את הסרטונים שלי מחול, שאני נכנסת לספורה. הייתי בספורה שאת היית בצרפת, שהיינו בצרפת. היית שם? כן, הוא היה כזה גדול. הוא ענק, וכאילו את נכנסת לשם ומבחינתי זה כזה אבל הבעיה עם ספורה שזה לא זול. ואספתי כל מיני דברים ופתאום הגיעה לקופה וזה כזה 500 יורו, ואני כזה, מה? איך הגעתי? זה 2,500 שקל. אז יש הרבה הרבה איפור שאני באמת אוהבת. אני מאוד אוהבת הרבה מוצרים שאין אותם בארץ, לצערי. אולי יום אחד, בעזרת השם, אני אעשה יבוא של משהו שאין, לא יודעת. אגב, יבוא. מה? בית שניהם. כן. נכון אמרת שיש את הבריאות. כן. אז שאלתי למה אין? ואמרו שהיה בעיית משרד הבריאות. משרד הבריאות, כן. אז משרד הבריאות שלנו הוא באמת בעייתי. בטח כבר ראיתם אותי אומרת בהרבה סרטונים שחשוב להקפיד על אישור משרד הבריאות והדברים האלה, כי באמת המשרד הבריאות שלנו בארץ הוא מאוד קפדני, קצת קיצוני אפילו, זאת אומרת הוא מאוד מקשה על הרבה חברות שרוצות, אגב שתדעו אינגלוט, אתם שמעתם כבר על אינגלוט, נכון? הם חיכו שנתיים לאישור משרד הבריאות, אוקיי? וזו חברה, יש בסנטר. אחלה חברה ואני ממש אוהבת את המוצרים והם חיכו ממש שנתיים אז משרד הבריאות עושה הרבה בעיות להרבה חברות וגם נראה לי יש בזה קצת בירוקרטיה מיותרת אבל בסוף זה בא להגן עלינו על האזרחים אז כן חשוב לך זה גם מייקר את העלות של האיפור פה נכון הרבה אנשים מתעצבנים מה הכי יקר כאן גם בגלל משרד הבריאות כי צריך לקחת את הפקטור הזה שגם כל חברה צריכה לשלם למשרד הבריאות על כל הדבר הזה כן. קרה לך פעם שהיית, כמו שאמרת עכשיו, 500 יורו וזה ואז היית צריכה להוריד את המוצר והורדת? ברור, כאילו לזמן לא, כי... הלוואי שלא הייתי צריכה להוריד ברור, הרבה פעמים אני מגיעה לקופה ואני אומרת טוב, אין מצב, נסחפתי אז אני מורידה, אומרת טוב מה אני ממש לא יכולה בלי